שינה שורפים קרוב ל-500 קלוריות. חודש הבריאות ברשת. לאחרונה יצא ספר חדש של אלון אבידר, הלוחם ה-61, ספר שמערב פרשיית ביון יחד עם פרסום, והחשוב ביותר, וזאת הסיבה שהזמנו אותך לכאן, אלון, בוקר טוב לך. בוקר טוב. זה הנושא של האינדיאנים, שאתה מחובר אליהם, אינדיאנים, ביון, פרסום, איך הכל מתערבב? טוב, קודם כל הספר מטפל בשלושה רבדים, פרסום, ביון ומיסטיקה אינדיאנית. זה סיפורו של מנהל קריאטיבי במשרד פרסום, שחי חיים כפולים כמחסל באיזה ארגון ביון מקומי, ויש לו זיקה לאינדיאנים כבן יורדים שגדל באריזונה, והאינדיאנים גם, והתרבות שלהם נשזרת לתוך חייו, נקרא לזה המערביים, בתרבות המערב. הסיפור שלי, הרקע שלי, כן, עבדתי במשרדי פרסום, בעוונותיי, וגם הפקתי סרטי פרסומת. איכשהו התחברתי לעולם התוכן, וגם כתבתי את הספר על האינדיאנים, מבלי שבכלל הייתי באי פעם אצל... כן, אבל ההתחלה אצלך זה בילדות. אני זוכר את עצמי כילד, הסרטים של האינדיאנים והקאובויז, שבעצם האינדיאנים היו הרעים, רק בשלב מסוים זה השתנה, הטרנד בהוליווד לא נשאר כזה. האינדיאנים היו רואים רק בסרטים. בואו נחזור לילדות שלי. בילדות שלי, כן, היה לי כלב שקראו לו צ'יף, והייתה לי חבורת ילדים שקראו לה קומנצ'ים, והבית שלי כבר נראה כאילו... את יד הנפץ של קרל מאי קראת? כן. הוא דומה לך בעצם, אתה דומה לו, כי הוא גם לא ראה אף אינדיאני בימי חייו, וכתב המון על אינדיאנים. כן, אמרו לי שהייתי פעם, אתה יודע, בגלגולים הקודמים, אבל זה נראה, בגלגולים הבאים נבדוק. אז כתבתי את מה שכתבתי על אינדיאנים, ולא ידעתי מה אני בעצם כותב, ואז הגשתי את זה ככתב יד למפיק בארצות הברית, במטרה לעשות מזה סרט או סדרה. הוא נדלק על זה, כמו שאומרים, ואיכשהו אמר, בוא נפיק על זה איזה סדרה. ואז התגלגלת בעצם לשמועות האינדיאנים, שבינתיים אנחנו רואים קטע... כן, הנה אנחנו שמה, זה בניו מקסיקו. כן, ואז התחלנו, זה היה פרק ראשון בסדרה של מסעות לתרבויות אתניות ותופעות מיסטיות אצל שבטים בארצות הברית ובכל העולם, דרך עיניים של אומנים. במקרה הזה אנחנו הלכנו לשבט ההופי בניו מקסיקו, אריזונה, יחד עם אומן מקומי שהוא צייר שגר בניו מקסיקו, ודרכו נכנסנו לתרבות האינדיאנית. בעצם כשהגעתי לשם, מצאתי את עצמי פתאום במחוזות של הספר שלי, כאילו אני כתבתי את העתיד, ואז תוך כדי ההפקה שבה הייתי מעורב, גם כתבתי, ושחזרתי לארץ כתבתי את כל הספר מחדש, לפחות את הרובד האינדיאני שבו. תספר לנו באמת מה קורה היום עם האינדיאנים בארצות הברית. המילה הזו, שמורת אינדיאנים, שבאמת מתאימה למאה ה-19, איך זה קיים היום בארצות הברית? קודם כל זה ה-back yard של ארצות הברית, בעיקר במדינות הדרום. האחורית. כן, אבל קודם כל זה מדרום אמריקה ועד אלסקה, מדברים על Native American Indians שחיים באזור נבדה, אריזונה, ניו מקסיקו ויוטה. הם בעצם חיים, בוא נגיד, בשנות ה-60 הממשל האמריקאי חילק להם את השמורות, נתן להם את הגבולות, ושם הם חיים בעצם עם אוטונומיה מלאה, והמקומות שם מאוד מאוד מוזנחים. הם חיים בקרוונים כאלה, עם תקשורת מאוד מאוד גרועה, מערכת טלפונים וחינוך, הכל לא כמו באמריקה. הם מבחינתם גם יכולים לחיות שם בשמורות האלה וכמעט ולא לצאת, זאת אומרת שלא לדבר על ניו יורק או לוס אנג'לס, אבל הם חיים שם, עוסקים בעיקר בחקלאות, גידול תירס, בוטנים, ומשמרים את המסורת שלהם, משהו מאוד מאוד חזק. במקרה זה, הסיפור הספציפי של השבט הזה, זה שבט ההופי, שיושב ממש בתוך שמורת הנאווה, או ככה יצא מבחינת החלוקה, מין איזה סיפור כזה. אתה ממליץ למי שנוסע לארצות הברית לטיול לבקר את האינדיאנים באזורים האלה? באזורים האלה אני לא חושב שיגיעו, אבל כן, אבל בהחלט כן. אוקיי. אלון אבידר, הרבה תודה לך. תודה לך.